רוצה היום קצת לחקור ולהפנים מידה חשובה מאוד, אחת ממידות המפתח ביהדות, מידת התמימות. אנחנו רואים שבתנ״ך משבחים מאוד מאוד את התמים. יעקב אבינו נקרא איש תם, יושב אוהלים. הפסוק בתהילים אומר, תום ויושר יצרוני, או שמור תום וראה יושר. התורה עצמה נקראת תמימה, תורת השם, תמימה משיבת נפש. לאברהם נאמר, יתהלך לפניי ויהיה תמים. ובספר דברים נאמר לכל הישראל, תמים תהיה עם השם אלוקיך. מהי תמימות? בעולם שלנו היום תמימות היא לא מילת שבח כל כך. יש בה אפילו קצת צליל או מרחם או טיפה אפילו ביקורתי. אל תהיה תמים. תמים זה אדם נאיבי, אדם מתפתה, אדם שהוא לא חושב, לא בוחן, לא שואל שאלות, עושה מה שאומרים לו ומפסיד. תמים זה מפסידן כזה. תמים זה לא יוצלח. ובכל זאת התנ״ך כל כך משבח את התמים. מהי התמימות הזאת שאנחנו כל כך רוצים ושמחים לקראתה, שרואים בה את התפארת של מתן תורה, את התפארת של יעקב, של האבות? תמימות, כותב המהר"ל מפראג בספרו נתיבות עולם, המהר"ל שחי לפני כ-400 שנה, היה חוקר גדול, איש מחשבה מגדולי הדורות. הוא כותב בספרו נתיבות עולם שבתמימות יש אלמנט של חוסר חשיבה, שלא לחשוב. ולפעמים אנחנו מתקוממים במבט ראשון, אומרים, מה זאת אומרת לא לחשוב? אז אנחנו רוצים לחשוב, ואדרבה, לחשוב זה כל כך טוב. אבל אם ננסה לנתח קצת, נראה שיש נושאים שבהם החשיבה היא אסון. החשיבה היא בעיה. אם חלילה אנחנו נלך ברחוב ולידינו פתאום בן אדם מתעלף, יצנח את כיף לב, השתתח במדרכה. ברור לנו כשמש שניגש להגיש לו עזרה. יכול להיות שיהיה ויכוח ושנסה לחשוב איך להגיש לו עזרה. האם לעשות לו אחיה כזאת או אחרת, האם להזיק עזרה, האם... אבל אם מישהו יעצור אותנו, רגע, רגע אחד, לפני שאתה הולך להגיש עזרה, תחשוב, האם בכלל אתה רוצה להגיש עזרה? אולי לא. למה כן? זו שאלה לא לגיטימית. זו מחשבה שאנחנו לא רוצים לחשוב עליה בכלל. זו מחשבה שהיא אסון, שהיא מפריעה, שהיא לא רלוונטית. אנחנו מאוד מאוד רוצים להשקיע מחשבה באיך להגיש עזרה, וכיצד, ומה נכון, אבל האם להגיש עזרה? זאת לא שאלה. בנקודה הזאת אנחנו תמימים. תמימים, חיים משהו בוודאות מוחלטת שהיא לא נושא לדיון. היא לא נושא לשאלות. היא מוחלטת, היא ודאית. אם מישהו יציע לנו להשתתף באיזה מבצע נועז לפרוץ לבנק, לא בשביל הכסף, בשביל הכיף, בשביל החוויה, זה חוויה בלתי רגילה. להיכנס, להרים על המשטרה, לפצח את הכספת. אנחנו נגיד לו, לא תודה, אנחנו, סליחה, לא מונים. למה אתה אומר שאתה לא רוצה? אתה לא יודע מה זה, אתה לא מכיר. תכיר, תראה מה מדובר, תחווה את זה. אחר כך תחליט אם אתה רוצה או לא. אני לא רוצה לחוות את זה בכלל. למה? אתה קצת לא פתוח. אתה לא חושב. תציב לעצמך את האפשרות, תבחר, תכיר. אני לא רוצה. אני לא רוצה לבחור. אני לא רוצה להכיר. אני לא רוצה שתהיה לי שאלה בכלל. אני לא רוצה לחוות את החוויה הזאת. זו תמימות. זו תמימות, זאת אומרת, ברגע מסוים אני ממען להכיר, ממען לחשוב, ממען לשאול, ממען גם לחוות. זה מעניין, אומר המהר"ל מפראג, שהראשון שלא היה תמים זה הנחש. הנחש, אומרת לנו התורה, היה ערום מכל חיית השדה. ערום זה ההפך מתמים. והנחש הערום בא לאדם ואומר לו, תחווה, תנסה. למה אתה ישר פוסל? אומר לו. בשם החוויה, בשם
אופציה. שילמנו מחיר מאוד כבד כאשר איבדנו את התמימות. כשאדם רוצה לדעת דברים שהוא לא אמור לדעת, עץ הדעת, הרצון לדעת הכל, לחשוב על הכל, להתלבט על הכל, להכיר הכל, לחוות הכל, המחיר הוא מחיר אובדן התמימות. ויש נושאים שבהם זה לא מצחיק. אף אחד מאיתנו לא ירצה לחוות חוויה שבעיניו היא לא מוסרית, רק בשביל להכיר ואחר כך לבחור. אנחנו פוסלים את זה על הסף. לא רוצים, זה לא נושא לדיון. תמימות זאת נאמנות. אדם נאמן למשפחתו. למה אתה נאמן למשפחתך? תפתח אופציות. אולי יש משפחות אחרות. למה אתה נאמן לאשתך? יש עוד נשים. תפתח את האפשרויות, תכיר את כולם. אז מה אם התחתנת? אז מה, אז אין אפשרויות נוספות? אולי יש אחת שיותר לא, אני לא רוצה. אני לא רוצה להתלבט בזה בכלל. אני לא רוצה לחשוב על זה. אני לא רוצה שזה יעבור לי בראש. אני לא רוצה שתהיה לי דילמה. אני לא רוצה לדעת. זאת אשתי. אני נאמן לה. נכון, זאת תמימות. זאת תמימות, החלטה נפשית מאוד מאוד עמוקה, שיש נושאים שהם לא לדיון. שהם לא מגיעים לשכל אפילו. על פי זה מסביר המהר"ל את הגמרא הידועה במסכת שבת. על בני ישראל שאמרו נעשה ונשמע. כולנו יודעים שבמעמד הר סיני השתבחו ישראל בכך שהקדימו נעשה לנשמע. מה זה לומר נשמע ואחר כך נעשה? נשמע ואחר כך נעשה, אומר המהר"ל, זאת חוסר תמימות. קודם כל נשמע, נראה. אם זה נראה לי הגיוני, אני מזדהה, אני בעד, אני נגד. אם זה ישראל, אני מוכן לעשות. ראות אמיתית, חברות בכל הלב, קשר עמוק, ברית בין אנשים, היא ברית של נעשה, ורק אחר כך נשמע. קודם כל נעשה, אני איתך. אני איתך, כי אני איתך, אני חבר שלך, אני אח שלך, אני הולך איתך באיזשהו המים. מה שתגיד אני איתך, אני אוהב אותך. אחר כך נשמע. זאת נאמנות, זאת תמימות. חבר טוב בכל הלב, חבר נאמן הוא חייב להיות תמים. אחרת זאת לא חברות אמיתית. תמיד יש איזה סדק קטן. אני חבר שלך רגע, אבל אני לא יודע. אולי כן, אולי לא. תלוי באיזה נושא, תלוי מתי. זאת לא ברית. קשר אמיתי הוא תמים מאוד. כשאדם יש קורת ברית עם ארצו, עם מולדתו, הוא מצהיר אמונים למולדת שלו. זאת ברית, באש ובמים. זאת תמימות בלתי רגילה, זאת תמימות כל כך יפה. אבוי לאותו אדם שיצנן את התמימות הזאת, יקרר אותה ויגיד, רגע, למה אתה כזה תמים? למה אתה נאמן למולדת שלך? למה קראת את הידע ברית? דמים. אולי יש מולדת אחרת. אולי בערבון מוגבל, תלוי מתי, נשמע, אחר כך נעשה, תלוי. לא. זה לא תמים. יש בתמימות האמיתית הנכונה תשתית, קרקע שעליה אפשר לעמוד. אם אין תמימות, אומר המהר"ל מפראג, אין לנו אדמה לעמוד עליה. כל נושא הוא פתוח לשאלה, לספק. זה מעניין שבעברית, למקום האובדני קוראים שאול. שאול זה הגיהנום. זה המקום האבוד, המקום חסר התקווה, חסר החיים. על כוח ועדתו נאמר שהם ירדו לשאול. הקרקע נשמטה להם מתחת לרגליים. לא הייתה להם רצפה. הם ירדו חיים שאולה. שאולה, אומר הרב קוק בפירושו לתהילים, שאול זה מלשון שאלה. אם על כל דבר יש לך שאלה, ואתה לא תמים בכלום, כי כל דבר, אני לא יודע, שאלה, שאלה, שאלה. אין לך רצפה, אין לך קרקע למות, אתה לא תמים בשום נושא. אין לך ארץ. אתה נופל לשאול, לממלכת הספק המוחלט. שאולי יש שם המון דעת, אבל אין שם שום תמימות ושום ודאות. התמים אין לו ארץ, אין לו קרקע. ולכן המהר"ל מפראג מצטט את הפסוק שמתאר איך שהתמימים
הם ישכנו ארץ ויוותרו בה. לשכון בארץ זה משל לעובדה שיש לי קרקע יציבה לעמוד עליה. יש לי משפחה, אין לי אחרת. יש לי ארץ, זאת ארצי. יש לי ערכים, אין לי אחרים. הם מוחלטים. אני לא כל הזמן שואל ומטיל ספק. אני אשאל איך לבצע את הערכים. איזה ערך עכשיו יותר נכון. איך הוא יתממש בצורה אידיאלית. אבל ברור לי, אני לא משקר. אני לא גונב. נכון, זה מאוד תמים להגיד את המשפט הזה. אני לא בוגד. זה תמים. זה לא נושא לדיון. אין פה שאלה. חיים תמימים הם חיים שיש בהם אמון בין בני האדם. זה חיים שיש להם על מה לצמוח. יש להם על מה להיבנות. חיים שהם רק מלאי שאול ושאלה שאין בהם תום, הם חיים מסופקים נורא. אין בהם שום החלטה על כלום. אהבה חייבת להיות תמימה. אהבה שהיא תלויה בדבר, אומרת המשנה במסכת אבות, היא לא תמימה. בטל דבר, בטל אהבה. זאת לא אהבה תמימה. זאת אהבה עם נסיבות, תלוי, עם שאלה מרחפת. אני אוהב כשאם וכאשר. אבל תמיד יש אופציה. תמיד אולי לא. אהבה חייבת להיות תמימה. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך. אהבה בכלל בחיים. שיא התמימות. אין דבר יותר יפה מאהבה. בגלל התום שבה. בגלל שיש בה משהו שהוא לא פתוח לשאלות. למה? זה לא נושא לדיון. ואל תקשה עליי, ואל תאמר לי, רגע, אולי יש אופציה אחרת. אני אוהב. ואנחנו מתפללים לאהבה. לאהבת הבריות, לאהבת השם, לאהבת התורה, לאהבה בין איש לאשתו, לאהבה בכלל. זה התום, זה היופי של החיים, זה הפאר של החיים. תורת השם תמימה משיבת נפש. כאשר יש לאדם תום אמיתי, הנפש שלו מתיישבת, מוצאת לה מקום, בית, מנוח לכף רגלה. לכן מידתו של יעקב, מייסד הבית הלאומי שלנו, מקים המשפחה עם מידת התום. איש תם. איש תם חי את עצמו ביושר. הוא לא בוגד אף פעם בחברים ולא בעצמו. הוא בכלל לא יודע מה זאת בגידה. עד כדי כך המידה הזאת חשובה, מידת התום, שהגמרא אומרת, שבכיסא, בכיסא הכבוד של ריבונו של עולם, בכיסא המלכות, חקוקה צורת פניו של יעקב, איש תם, יושב אוהלים. צורת תם חקוקה בכיסא הכבוד. מעניין הביטוי הזה, חקוק. חקוק בסלע. כשכותבים עם עט או עיפרון על נייר, אפשר למחוק. כי אם כתבת, אז מה? אפשר לשנות. זה מחיק. אפשר בלחיצת כפתור יום למחוק קבצים שלמים. מה שנחקק בסלע הפך להיות אחד עם הסלע. אי אפשר למחוק. זה אחד. זה תמים. זה... אין פה שניות, אין פיצול, אין דואליות. אין אפשרות למחוק. זאת ברית. את התורה חקק הקדוש ברוך הוא בסלע, באבני הברית, בלוחות הברית. וצורתו של יעקב, צורת תם חקוקה בכיסא הכבוד. מה שנחקק בלבך, מה שהוא הפך להיות חלק ממך, שאתה תמים איתו, זה אתה. זה אתה באמת. מה שאתה לא צריך להתנצל עליו ולא להסביר אותו. זה טוב שיהיו לך גם תובנות שיחזקו את התום הזה ויאששו אותו. אבל התום לא מתחיל מהדעת. הוא קודם לדעת. הדעת יכולה להעשיר את התום. אבל כל כך חשוב שיהיו לנו נושאים בחיים שבהם אנחנו תמימים. שלמים עם עצמנו, לא פותחים נושאים לדיון. כאלה אנחנו. וככל שאנחנו נדע לברר ולמיין באיזה נושאים טוב שנהיה תמימים,
אנחנו הולכים ולאט לאט בונים את הקרקע, את האדמה, את הרצפה, את הבית, שסביבו החיים שלנו ובתוכו החיים שלנו הולכים ונבנים. בצורה מיושבת. זה מעניין, אומר המהר"ל, שלכן יש בית עם ילדים והמשך כשיש תמימות. לא יהיה בך עקר ועקרה, אומר המהר"ל, על פי הגמרא, מסכת בכורות. אין עקרות כשיש תום. יש טעם, יש משמעות למשפחה, לבית, כשיש תום. כשאין תום, הבית מתפרק. אין משפחה. אין בית אישי, וגם לא בית חברתי, וגם לא בית לאומי. בזכות התמימות, זוכים לברכה הזאת, ברכת הבית. תמימות בעסקים, תמימות ביחסי אנוש, תמימות בתפילה. תפילה זו דרך מאוד מאוד חשובה להשיג תמימות, כי תפילה היא אירוע מאוד תמים. אדם עומד מול אלוקיו ומתפלל, ומשוכנע שמישהו מקשיב לו. למרות שאלוקים לא תמיד שולח לנו סימני הקשבה, ואנחנו מתפללים ומשוכנעים באמת, אחרת זה מגוחך. מה אתה עומד ומתפלל אל, ומי אמר לך שמישהו מקשיב לך? התפילה היא כולה אירוע מאוד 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 תמים. ומי שתמים, אומר המהר"ל, תפילתו גם היא לא עקרה. התפילה נותנת את ברכתה ככל שהיא יותר תמימה.